בליגה, שחרר איזה משהו אצלך? כן, עבדתי קשה בשביל זה, חיכיתי שזה יגיע. נוצאתי הרבה משחקים השנה שלא לא נכנס לי הכדורים, אני מקווה שאני שמח שזה יגיע ושמח שהצלחתי להכניס. אם לך זה נכנס לא בפעם הראשונה עונה, אבל פתחת היום על הספסל, איך קיבלת את ההחלטה הזאת של אייל? קיבלתי את ההחלטה הנכונה. תראה מה קורה, דין. מה קורה? מה עובר לך בראש עכשיו? אני שמח שעליתי מהספסל ונתן את הגול שלי ואני ממשיך רק קדימה. אני דיבר בתקופה האחרונה על העומס שיש עליך, על הלחץ שיש עליך כבחור צעיר, גם בנוער, גם בנבחרת, גם בבוגרים. ספר לנו קצת איך זה משפיע עליך. בתור שחקן צעיר זה כן עושה לי משהו, אבל אני מנסה שאני מגיע למגרש להתנתק מהכל ולתת מה שאני יודע. אם אתה יכול להגיד על שחקן שכבר עשה את זה גם בנוער וגם בבוגרים במקביל? כן, זה בערך אותה תחושה להכניס את הגול, זה כיף גם בנוער, גם בבוגרים. שמח שזה הגיע עכשיו גם בשבילי, גם בשבילו, ואני מקווה שנמשיך לעשות את זה בדרך הכי טובה. לאן אשדוד הולכת העונה? העונה רק התחילה, אבל מקווה שנמשיך לעבוד קשה ונביא את הניצחונות ובהמשך נדבר על מטרות. נהיה על החינוך הזה? איזה חינוך? די, מה דעתך לגבי היחסים שלך עם נחמן? דיבר עליך לפני המשחק על פוטנציאל מאוד מאוד גדול, על שחקן שהוא רוצה לקחת קצת תחת חסותו, איך לעבוד איתו? אייל מאמין מצוין, ואני שמח שבתור שחקן להיות תחתיו. תודה רבה לכם, תודה. כן, אייל מתרגש.